ואור אדם לכל מוכן. מדוע זה הלכתי ילדה לשם? גורלך למעלה כבר נחתם. העיר כל כך גדולה ואת שם עבודה. חזרי בטוב לך יאוחה. את יודעת את צדה מותר. הנחש באור אדם וכך נותר. היידה שיגור. איזה אלופה, תודה. אני עוד צריך לעבוד היום ב-11 בלילה, אתה עוזר עכשיו למספר אותי, לחי, נגיד. היא חיים של ילד של אבא מול עיניי לגנדר הפכת ואת הבית כשעזבת לא ראית. ילד שניה